כתוב שהיה מלך בזמנו היה שלום. הכוונה היא שכל פעם שיש לך קושיות, תרוץ ותעמוד ליד השכל של האחדות, שהוא השכל של המלך שיש לו שלום. למי יש שלום? לאחדות. אז כל פעם שיש לך קושיות, תבחר את האופציה שזה אחד. זה הכוונה. אתה? יש גן, שכל מי שמנסה להיכנס עליו מרביצים לו. הכוונה יש שכל על להבין, שכל מי שמנסה להבין מרביצים לו, חוטף מכות. אה, עכשיו אני בכלל זה היום. חכה. ומה שאתה צריך לעשות, כל פעם שמרביצים לך, או שאתה חושב שהולכים להרביץ לך, תרוץ לעמוד ליד המלך שבזמנו היה שלום. מה הכוונה? רוץ לאופציה שאומרת שאין הבדל בין שתי האפשרויות. הכוונה, תעשה שלום בין הקושיות שלך. כאילו נגיד שיש לך איזה, מה, איך? רוץ למלך שאמר שאין נשאר. הפרדוקס זה אלוהים בעצם, כאילו? לא. מה קשור הפרדוקס זה אלוהים? שגם זה אמת, גם זה אמת, כי אני נמצא שם ו... החיבור, החיבור. ההבנה ששניהם אחד... זהו, החיבור הזה, איך לפעמים לוקח לי הרבה זמן למצוא אותו עד שאני חוזר לאחדות הזאת. כי נכנס כביכול במשל הגן הזה, לחקירות האלה. אתה לא נמשל במשל, אתה לא יודע, אתה נכנס כבר עכשיו בגן, וכבר עכשיו מרביצים לך, שבן אדם אומר, אני הולך בבוקר לעבודה, יש לו מה לאכול, זה בגלל שהוא אומר, מרביצים לי, מרביצים לי, אני חייב לעבוד, אני חייב לעבוד, מרביצים לי. השיגונות שלך מרביצים לך, אתה רודף אחרי הבהמות. כן. מרביצים לך. תפסיק לרדוף אחרי הבהמות. אתה מבין? אתה לא בן שפחה, אתה בן מלך, תפסיק לרדוף. אתה לא בן מלך, אתה מלך, תפסיק לרדוף אחרי הבהמות, אתה כל הזמן רודף אחרי הבהמות. צא מזה. תפסיק לרדוף אחרי ההבנות שלך. כן, כי זה ציטוט מהסיפורי מה...